שלום לכולם ולכולן, אנחנו מצטערות על האיחור הקטן. ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. אתמול התקיים בנצרת כנס השמאל הפמיניסטי הראשון, שארגנו נשות המרחב הפמיניסטי אישה לאישה. נשים נגד אלימות, סליחה, אישה לאישה ונשים נגד אלימות נצרת. תחת עננת האכזבה מתוצאות הבחירות הפנימיות בחד"ש, נשמעו קולות ברורים שהזכירו שמאבקי השמאל נגד האפרטהייד והג'נוסייד אינם ולא יכולים להיות מנותקים מהמאבק בפטריארכיה על גווניה וצורותיה השונים. באותה מידה חזרו הדוברות והמשתתפות על מה שאמור היה להיות מובן מאליו. לא ייתכן פמיניזם המתהדר בשוויון של נשים בדיכוי, של שוויון של נשים לוקחות בדיכוי, כזה המתעלם מהקשר הכיבוש והגירוש או סלקטיבי באופן אחר. שאלת המאבק הסלקטיבי מביא אותנו לנושא שיחתנו היום. בהרצאתה ביולי 2025 דיברה בעיניים על עזה דוקטור תמר מגידו על חשיבותה של ביקורת פוליטית על המערכת המשפטית ובראשה על היועצת המשפטית לממשלה. כשהיא אמרה שלהבנתה היועמ"שית תיעדפה את המאבק ברפורמה המשפטית על חשבון טיפול שוויוני ואפקטיבי בפגיעה בזכויותיהם וחייהם של פלסטינים. האורחת שלנו היום, עורכת דין הדיל אבו סלח מעדאלה, המרכז המשפטי לזכויות המיעוט הערבי בישראל, תרחיב ותעדכן בדיוק בסוגיה הזו. הדיל סיימה את לימודי המשפטים באוניברסיטת תל אביב, במהלך לימודיה שימשה כיו"ר אל-מנדטה, פורום הסטודנטים הערבים למשפטים באוניברסיטת תל אביב. היא התמחתה בסנגוריה הציבורית המחוזית בתל אביב, ולאחר מכן עבדה כסנגורית פלילית. בשנת 2024 הצטרפה לעדאלה, המרכז המשפטי, ביחידה לזכויות אזרחיות ופוליטיות. תודה רבה, הדיל, שהצטרפת אלינו, ולאחר מכן, זאת אומרת, תודה שהצטרפת אלינו, אנחנו מאוד שמחים שאת פה, ושתספרי לנו גם מניסיונך וגם תנתחיל לפי הבנתך את פעולתה של היועצת המשפטית לממשלה. כנהוג אצלנו, הדיל תדבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה שהצטרפת אלינו, הדיל. קודם כל שלום לכולם, ותודה לך איילת ולפורום על העבודה החשובה שאתם עושים בעת הזאת, שהיא עת מאוד, يعني אנחנו נמצאים בזמנים מאוד חריגים, גם של דיכוי, גם של אנחנו נמצאים בזמנים מאוד חריגים, ומאוד חשוב שאתם עושים את העבודה הזאת של לתת במה גם לידע וגם לידע שאי אפשר למצוא אותו גם במקומות אחרים. היום בחרתי לדבר על היועמ"שית דווקא בגלל התפקיד החריג שיש לה והכוח שיש לה בתוך המערכת הישראלית בתור שומרת סף. הרי היא לא רק מייעצת לממשלה, אבל היא גם שומרת סף של הדמוקרטיה בישראל. ותפקידה, או היא אמונה בעצם על הגנה על שלטון החוק, על זכויות יסוד ועל הפעלת כוח המדינה באופן שוויוני, אבל במיוחד כשאנחנו נמצאים בעת חירום ובעת מלחמה כמו השנים האחרונות שחלפו, כשלממשלה יש כוח עצום שהיא מפעילה אותו בפנים שונים. אז התפקיד שלה בעת כזו הופך להיות קריטי אפילו יותר, והטענה שאני רוצה להעלות כאן בדיון הזה הוא שהעיוורון של היועמ"שית אינו מצטייר במדיניות נקודתית או בהחלטה מקצועית אחת ספציפית, אלא מדובר בעיוורון שיש לו משמעות חוקתית ודמוקרטית עמוקה במציאות היומיומית שלנו, גם כמשפטנים אבל גם כאזרחים. ובעצם המופעים של העיוורון הזה משתקפים בזה שהיא לא רואה את הפגיעה בזכויות של מיעוט מסוים, והיא גם מפעילה סטנדרטים שונים ביחס לאותו מיעוט. הבעיה היא לא רק באכיפה, היא בעצם בהגדרה של השייכות הדמוקרטית של המדינה. מאז 7 לאוקטובר אנחנו רואים תהליך מתמשך וגלוי של הדרה אזרחית של האזרחים הפלסטינים בתוך ישראל. והטענה שלא רק נמצא
או לא רק נוצר מצב שבו האזרחים הפלסטינים נמצאים באובר אכיפה או פיקוח יתר או אכיפת יתר, הם גם נמצאים בו זמנית תחת הפקרה. כשהם מדברים, כשאזרחים פלסטינים מדברים ומביעים עמדה, המדינה רואה אותם טוב מאוד, אבל כשהם נרצחים באופן יומיומי, היועמ"שית והמדינה בכל המערכת החוקתית והדמוקרטית בוחרת להתעלם מהם. וזה בעצם מה שאני מכנה את העיוורון הסלקטיבי. אני אגע בשלושה מופעים של העיוורון הזה. תחילה אני אתייחס לאכיפת יתר בתחום חופש הביטוי של האזרחים הערבים. לאחר מכן אני אתייחס לשתיקה של היועמ"שית במסמך שהיא הגישה לבג"ץ, בתגובה שלה לבג"ץ בעתירות נגד בן גביר, ולבסוף אני אתייחס להיעדר האכיפה דווקא נגד אזרחים יהודים שבוחרים באופן יומיומי להסית באופן פרוע, בין אם זה ברשתות, בין אם זה בבמות ציבוריות שונות. אז המישור הראשון זה כשהמדינה בעצם לא רואה את האזרחים הערבים. לאחרונה, כמו שאמרתי, נדונו עתירות שהגישו מספר ארגונים או עותרים עצמאיים נגד השר בן גביר בשל ההתערבות שלו בעבודת המשטרה. ובעתירות האלה התבקשה היועמ"שית להגיב. היא מסרה תגובה שהייתה בת כ-450 עמודים. נראה לי שהדיל התנתקה, אז אנחנו נחכה לה דקה, היא בוודאי תחזור עוד רגע. בינתיים אני שמחה לבשר לכם, לאלה מכם שרוצים באלה מכם שרוצים להתעדכן בהרצאות שפספסתם, שבעצם כבר עלה ערוץ הפודקאסט שלנו בספוטיפיי, שבו נמצאות כמעט 100% מההרצאות שכבר היה לנו, הן נמצאות בספוטיפיי, אפשר לכתוב עיניים על עזה ולהיות מנויים על הערוץ שלנו, וככה, הנה היא חזרה. סליחה על התקלה הטכנית. אז התחלתי להגיד שהיועמ"שית הגישה מסמך שהיו בו 450 עמודים, בו פירטה אפילו מקרים קונקרטיים שבו השר בן גביר התערב בעבודת המשטרה, והתייחסה בפרט גם לתחום חופש הביטוי שתכף אני אגע בו. אבל בכל ה-450 עמודים האלה אין אפילו זכר למקרה אחד או אירוע אחד שבו המשטרה דיכאה את המחאות נגד המלחמה, דיכאה את חופש הביטוי של המיעוט הפלסטיני, למרות שמאז השביעי באוקטובר אנחנו רואים התנהלות ודיכוי רחבים מאוד מצד המשטרה, ואפילו לא התייחסה להזנחה של המשטרה לאלימות והפשיעה בחברה הערבית. מאז שמונה השר בן גביר אנחנו עדים לעלייה מאוד דרמטית, ועלייה שהיא כל הזמן המספרים שכל הזמן עולים, והחברה הערבית מתמודדת עם גל רציחות חסר תקדים. היום החברה הערבית נמצאת במקום השלישי בעולם של החברות הכי מסוכנות בעולם. לפניה רק מקסיקו ועוד מדינה ששכחתי, ובעצם שיעור הרציחות זה 11.11 לכל 100,000 איש. מצד שני, החברה היהודית שזוכה להגנה של אותה משטרה נמצאת במקום החמישי הכי בטוח בעולם. ולצורך השוואה שאני לא כל כך אוהבת לעשות, אבל ערבים במקומות אחרים גם לא עדים לפשיעה ורציחות באחוזים האלה. אפילו בגדה המערבית מדובר במקרה אחד לכל 100,000 איש, בירדן זה 2 לכל 100,000 איש, ובכל זאת היועמ"שית לא מצאה את זה לנכון לציין את תפקיד המשטרה בהתעלמות מהרציחות והפשיעה בחברה הערבית, וזה בעצם מצביע על היעלמות של האזרחים הערבים מהשיח על ביטחון.
וביטחון אישי. הביטחון האישי, בעצם בתחום הביטחון האישי, המדינה לא מגיבה באותה דחיפות, באותה שפה ובאותם כלים, והיועמ"שית לא מצאה את זאת לנכון לציין. בעצם מדובר, המסמך של היועמ"שית שהיא הגישה לבג"ץ זה מסמך מכונן, מסמך שאחרי כמה שנים ילמדו אותו בשיעורי אזרחות, מסמך שאמור לשקף איך המדינה תופסת את הדמוקרטיה שלה ומה הם עמודי התווך של אותה דמוקרטיה. ובמסמך הזה היועמ"שית בעצם שיקפה שהדמוקרטיה הישראלית היא דמוקרטיה יהודית, דמוקרטיה ליהודים בלבד. ופה משתקפת ההדרה האזרחית בצורה הכי ברורה שלה בדמוקרטיה היהודית. בסופו של דבר, השאלה היא לא על מי מגינים, אלא מי בכלל נתפס כראוי להגנה הזאת, הן של היועמ"שית והן של רשויות אכיפת החוק. ובפן השני, כשאנחנו מדברים על חופש הביטוי, אנחנו ראינו מאז 7 באוקטובר איך חופש הביטוי הפך למרחב של שליטה, שאנחנו עדים באופן יומיומי איך כל מערכות האכיפה בעצם מגויסות למאבק הזה בחופש הביטוי של האזרחים הערבים, ובראשם עומדת היועמ"שית. באותה תגובה שציינתי מקודם, היועמ"שית בחרה לציין דיכוי מחאות בקפלן, דיכוי מחאות נגד הממשלה, דיכוי מחאות נגד המלחמה ולמען השבת החטופים על ידי המשטרה, אבל היא לא התייחסה לאף מקרה קונקרטי של דיכוי מחאות של פלסטינים אזרחי המדינה, בזמן שאזרחים בכל רחבי העולם הפגינו למען סיום המלחמה על עזה. פלסטינים בתוך המדינה בעצם חוו תדר של שקט בכל מקום, וזה היה בהנהגתה ופיצוחה של היועמ"שית, כשהאזרחים הערבים חוו איסור דה פקטו על קיום מחאות נגד המלחמה, ובשתי עתירות שהגישו עדאלה הן בחודש אפריל של 2024 ולאחר מכן באוגוסט לקיום מחאות והפגנות נגד המלחמה באום אל פחם, סכנין ונצרת, היועמ"שית הגישה תגובה שתומכת בעמדת המשטרה, וככה בעצם נוצר מצב שאזרחים ערבים לא יכולים להפגין נגד המלחמה. פה היועמ"שית היא שותפה מלאה לדיכוי הזה, וזה לא משתקף רק בעניין המחאות, אלא גם בעניין מעצרים על רקע חופש הביטוי. ראינו מאות מעצרים שבוצעו בצורה חסרת תקדים על רקע ביטויים ברשת, על רקע ביטויים בקבוצות וואטסאפ, ברשימות קלוס פרנדס באינסטגרם. וכל המעצרים האלה, קודם כל ראוי לציין שכמעט מחצית מהמעצרים האלה נגמרו ללא הגשת כתב אישום, שזה אומר שאנשים נעצרו בלי שהוגש נגדם בסוף כתב אישום, נעצרו לימים ארוכים. ואפילו הצעד הזה של המעצר הפך לכלי לביטוי, כי לא ההרשעה הופכת לא ההרשעה בעצם יוצרת את ההרתעה הזאת מביטוי, אלא המעצר עצמו, שבעצם מעביר מסר של אפקט מצנן לכל החברה שאסור לבטא כל עמדה שהיא מנוגדת לקונצנזוס הישראלי, מנוגדת לקונצנזוס של המשטרה. הדיל, כן. אנחנו פשוט כבר ממש קצרים בזמן, אז אם תוכלי רק לעבור לנקודה השלישית אז אני אציין רק כמה נתונים ואני אעבור לנקודה השלישית. גם בבקשות חופש מידע שאנחנו שלחנו וגם לפי מרכז המחקר והמידע של הכנסת, אנחנו רואים ש100% מההרשעות הם נגד הערבים, ו96 מהתיקים שנפתחו היו נגד חשודים ערבים. עכשיו כשמדברים על הרשעות ומדברים על כתבי אישום, צריך לזכור שהיועמ"שית היא זאת שמאשרת את הגשת כתבי האישום האלה, ובעצם מדובר בצעד של הדרה והעלמה של השיח הפלסטיני מהציבוריות הישראלית ומהציבוריות בכלל. הפן האחרון שאני אדבר עליו זה היעדר אכיפה בהקשר של הסתה של יהודים, בין אם היו אזרחים רגילים ובין אם היו אנשי ציבור. בעדאלה שלחנו מספר פניות ליועמ"שית
ולפרקליטות המדינה בבקשה לפתוח בחקירה בגין הסתה להשמדה ולרצח עם. בשלוש פניות כבר קיבלנו מענה. פנייה אחת ציינה 40 התבטאויות של אנשי ציבור, והפנייה השנייה ציינה התבטאויות של אזרחים שקראו להשמדה ורצח עם בעזה. ולשתי הפניות קיבלנו מענה שהעניין אינו מצדיק פתיחה בחקירה פלילית. בעצם זה הצעד הזה של אי פתיחה בחקירה מעביר מסר שמטרתו הן לצמצם את מרחב הביטוי הפלסטיני, אבל גם להרחיב את מרחב הביטוי של הסתה לאלימות, הסתה לרצח עם, הסתה להשמדה, כל סוגי ההסתה נגד פלסטינים. והייתה עוד החלטה שהתקבלה בעניין אלישע ירד, שהסית להשמדה של חווארה, ובסופו של דבר גם התיק הזה נסגר כי לא היה שם מקום לפתוח בחקירה פלילית, כי בעצם דבריו הופנו לצבא ולא הופנו לאזרחים, או לא הסית אזרחים. בהערת אגב אני אגיד שכל האזרחים הפלסטינים לפי אותו היגיון, כל האזרחים הפלסטינים שנעצרו על כך שפרסמו פסוקים מהקוראן או דועה, היה אפשר לגנוז את התיקים נגדם מאחר ומדובר בפנייה לאלוהים, בהתבסס על אותו היגיון. אבל ראינו עשרות כתבי אישום שהוגשו על בסיס דועה ופסוקים מהקוראן. הדיל, אני רוצה, יש לנו כבר שאלות, אז אני רוצה לשאול את השאלות ותוכלי להמשיך, כי הם בדיוק שואלים. יש פה קודם כל שאלה של עידו שמודה לך על הדברים הבהירים והחשיפה של התת התפקוד של היועמ"שית ביחס לדיכוי ואפליית המיעוט הערבי בישראל. אבל השאלה, הוא שואל מה ניתן לעשות? מה אתם בעדאלה מציעים? לקיים פעילות מוחאה מול היועמ"שית והסגנים שלה? האם כדאי לצאת בקמפיין תקשורתי? מה פרקטית אתם חושבים שניתן לעשות מול החידלון הזה, הכמעט מוחלט הזה? אז בפן הפרקטי והמאוד ספציפי, אנחנו בבתי משפט מנסים קודם כל להבליט את האכיפה הסלקטיבית הזאת בהקשר הספציפי של עבירות ביטוי, אבל אנחנו רואים שגם בתי משפט מורתעים. מצד שני, בפן הציבורי אני רואה שבשנים האחרונות היועמ"שית גם חובה מתקפה דווקא מהצד הימני, ואני חושבת שהבלטה של היעדר התפקוד, זה אפילו לא תת תפקוד, זה החלטה מודעת של לא לטפל בתחומים שהיא אחראית עליהם בתוך הדמוקרטיה. ואני הייתי האמת מצפה בתוך העתירות עצמם שהוגשו לפיטורי בן גביר שיהיה יחס והתייחסות להיעדר התפקוד של היועמ"שית בהקשר הזה, אבל גם שם לא הייתה כל התייחסות. אני חושבת שבפן הציבורי מן החשוב מאוד להבליט את הפנים האחרים של היעדר התפקוד של היועמ"שית, ולא לתת את המרחב לפרופוגנדה שמפעיל הצד הימני של המפה הפוליטית בהקשר הזה. שואלת ליאור, היא אומרת, האם העיוורון הסלקטיבי הזה הוא חדש, הוא ייחודי ליועמ"שית הנוכחית? האם יש הידרדרות ברורה, ואולי, זאת אומרת, האם יש שינוי? ואני הייתי מוסיפה, האם זה בעצם איזה מין עמדה טקטית או אסטרטגית כנגד הרפורמה המשפטית, אני אלחם מול זה, ומפקרה של המרחב הפלסטיני-ערבי. תודה. אוקיי. אז בעצם גם בתחום של הפשיעה בחברה הערבית וגם בתחום של חופש הביטוי שהיועמ"שית היא אחראית ישירה לזה, אנחנו ראינו גל מעצרים וגל הגשת כתבי אישום חסר תקדים שלא היה כמותו עד 7 באוקטובר, וזה היה לא רק החלטה מודעת, זאת הייתה החלטה מוצהרת של פרקליטות המדינה, שהם פרסמו כבר בשבועות הראשונים של המלחמה שהם מבקשים מהמשטרה אפילו לפתוח תיקים בניגוד מוחלט לחוק בלי לבקש אישור מראש, ואפשר לקבל אישור בדיעבד. וזה בעצם מה שיצר את המצב הזה של מאות מעצרים בלי שהוגשו כתבי אישום, וההידרדרות היא בעיקר בתחום האפקט המצנן שזה יצר בקרב החברה הערבית,
הן בתחום המחאות והן בתחום בכלל לבטא את הדעה. يعني אנחנו רואים אנשים ששואלים מה מותר לי להגיד במקום מה אסור לי להגיד, במקום להסתכל על מה החוק אוסר עליי להגיד. אנשים פשוט מעדיפים לחשוב מיליון פעם לפני שהם מפרסמים משהו, לפני שהם משתתפים במחאה, במקום לפרסם את הדעה שלהם, ואז להיעצר. גם אם הדבר יהיה מעצר שווא, זה יכלול תיוג, זה יכלול רדיפה של אותו אדם, זה יכלול השפלה, וזה יכלול גם השפעה על הכלל. ובאפקט של באספקט של הפשיעה בחברה הערבית, אנחנו רואים מסלול של הידרדרות שאנחנו חווים בשנים האחרונות, וזה מאוד נוכח דווקא בשנה הזאת, בחודשים הראשונים של אותה שנה היה כמעט נרצח אחד בכל יום. והמצב הזה אי אפשר שלא להסתכל עליו כפרי של המדיניות של השר איתמר בן גביר, ואי אפשר להסתכל על המדיניות הזאת כמדיניות שלא מקבלת אישור מהיועמ"שית, שבוחרת במודע להתעלם מזה במסמך ארוך שהיא פירטה את כל ההפרות שביצע השר בן גביר בעבודת המשטרה ובהשפעה על המקצועיות שלו. ואת חושבת שיש לזה קשר, זאת אומרת, אנחנו מבינים אחרי 7 באוקטובר, את חושבת שיש לזה קשר גם למלחמה שלה מול ההפיכה המשטרית? זאת אומרת שהיא אמרה, אם זה יותר קל לי להתמודד, אם זה יותר... כן, וגם זה יכול לתייג אותה כאילו היא בצד של האזרחים הערבים שהם עכשיו בכלל מחוץ למובן האזרחי הזה. כשהמובן האזרחי מתמקד בימין ושמאל יהודי, ימין ושמאל ציוני בתוך השיח והקונסנזוס הישראלי, בכלל התייחסות לאזרחים הערבים זה יכול לתייג אותה עוד יותר קיצונית ועוד יותר שהיא רוצה לתמוך בדברים שיכולים ללכת נגד טובת הכלל הישראלי. מן הברור שבאותו אופן שהאזרחים הערבים עכשיו מורתעים להביע דעה ולבטא דעות מחוץ לקונסנזוס, גם היועמ"שית מתיישבת עם ההרתעה הזאת והיא בעצמה מורתעת, וזה באמת מצער לראות ששומרי הסף שאמורים להגן על הדמוקרטיה נכנעים. אכן כן, את חושבת זמננו אותם כבר מזמן, ואני חושבת שסיימנו בדברים המאוד מאוד ברורים והמאוד חזקים האלה. אני ממש מודה לך, עדיל, שהצטרפת אלינו היום. זה היה אינפורמטיבי וזה היה חשוב, והניתוח שלנו מצטרף באמת, כמו שאת אומרת, לפסיפס של דברים אחרים שאנחנו למדנו כאן. אז תודה רבה לך מאוד. על ההשתתפות שלך ועל הדברים החשובים שאמרת. ביום חמישי לא יהיה עיניים על עזה השבוע, ערב חג השבועות. אנחנו מאחלים לכל מי שחוגגת וחוגג חג שבועות שקט ושמח, ואנחנו נתראה כאן בשבוע הבא בעיניים על עזה. להתראות. חג שמח. תודה רבה.